שלום, ברוכים הבאים. שמי מורן, משקדיית תיירות קבוצתית, ואנחנו לקראת סוף השנה האזרחית. הרבה חברות מתקשרות אליי ואומרות לי, יש לנו כסף, נשאר לנו תקציב רווחה ואנחנו רוצות להשתמש בו, אחרת הוא נעלם, מה לעשות איתו? קודם כל אני מציעה במזג אוויר הפחפח ללכת למקומות שהם סגורים. לדוגמה, מוזיאון ישראל בירושלים, נפתח זה לא מדובר, מקום מקסים. עוד דבר שאפשר לעשות זה ללכת לסדנאות סיפור, במיוחד מיומנה, סדנאות שוקולד, סדנאות חשק ואון מיני ועם צמחי מרפא. עוד דבר שלישי שאני ממליצה ללכת אליו זה מקומות שהם ייעודיים ומיוחדים לחורף ולסתיו. טיולי פריחה, או כמו איפה שאנחנו נמצאים היום, אגמון החולה. טיול באגמון הוא דוגמה לאחת מהפעילויות סתיו חורף שאפשר לעשות. אני ממליצה שאם אתם כבר מגיעים לגליל, לבנות יום פעילות שלם מסביב לאגמון, שכולל הסעדות, טיולים רגליים ואפילו לינה. זאת העונה, זה הזמן לבקר במקום. מיליוני ציפורים עוברות פה מדי שנה, והמקום עכשיו הוא חגיגה לעיניים. אגמון החולה משמש כציר, אחד מהצירים המרכזיים לנדידת ציפורים בעולם. מדי שנה עוברות פה מיליונים של ציפורים. יש אפשרות לסקור רכבי גולף, יש אפשרות גם לסקור אופניים משפחתיים או יחסיים, וההיילנד של המקום זה עגלות מסתור. אתם ממש צמודים לציפורים, אפשר אפילו לבוא לחובבי צילום, להביא עדשות מיוחדות ולצלם את הציפורים ממש מקרוב. ציור במקום מוגדר כשעתיים. אני ממליצה מאוד לקחת הדרכה, בין אם זה הדרכה מקומית או חלק מיום טיול שלם שבגליל. זה נותן ערך מוסף מאוד מאוד גדול, לשמוע קצת על המקום, מה הסיפור של אגמון החולה, מה הסיפור של עמק החולה. לעוד רעיונות וטיפים מה לעשות, איפה להיות וכאן לבקר, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו שקדיה.co.il ונתראה שם. ביי.